what 5G actually does, it absorbs oxygen. Say no to 5G! Say no to 5G! Oh my God, there is 5G everywhere. בתוך כל משבר הקורונה הזה התפתחה לה מחאה מוזרה מעט. במסגרת חיפוש האשמים המתבקש הפנה חלק מהציבור את האצבע המאשימה לעבר טכנולוגיית הדור החמישי. אנטנות תמימות הפכו ללפידים בוערים, צמד המילים 5G נזרק שוב ושוב לאוויר כמי שאחראי להתפרצות המגפה. אז מה בעצם רוצים ממנה, מהטכנולוגיה הזאת? האם היא באמת כל כך מסוכנת? עד כדי כך שאפשר להשתמש בה להפיץ מחלות? לפני שיוצאים למלחמה, כדאי קודם שנדע את האויב. Let's talk about 5G, the latest and greatest mobile network that they say is going to transform our lives. טכנולוגיית הדור החמישי היא למעשה תשתית שיכולה להגשים את חלומותיו הפרועים ביותר של המין האנושי. היא מהירה עד פי מאה ממהירות הדור הרביעי המוכר והטוב, ומשתמשת בגלים בתדר גבוה שמאפשרים להפוך את האינטרנט שלנו לפלטפורמה רבת שימושים. טכנולוגיות 5G זה בעצם התפתחות אבולוציונית של הטכנולוגיה הסלולרית שאנחנו מכירים, שמאפשרת תעבורה בנפחים הרבה יותר גבוהים ממה שאנחנו מכירים היום. למשל, מכוניות אוטונומיות, למשל, ערים חכמות, למשל, חקלאות מדייקת, כל מיני דברים שהטכנולוגיה של 5G היא התשתית למימוש שלהם. רוצים המחשה מטרידה? הנה, התמונות האלה לא נלקחו מסרט עתידני, אלא מסין של היום. המתקן הזה, המונח על ראשיהם של התלמידים, מסוגל לזהות מתי הם מאבדים את הריכוז, להעביר נתונים נוירולוגיים בזמן אמת למחשב של המורים או לטלפון של ההורים, ולהעניק לילדים ציונים בהתאם. צריך לזכור ש-5G כ-5G זה טכנולוגיה להעברת נתונים. וצריך להסתכל על מה מתחבר ל-5G. ולגבי מה מתחבר ל-5G, יש שאלות מאוד מאוד טובות לגבי איסוף המידע שיעשה באמצעות הטכנולוגיה הזאת. בישראל העסק תקוע בינתיים בגלל ענייני מכרזים, אבל בעשרות מדינות בעולם הטכנולוגיה כבר פועלת בהיקף מצומצם. הראשונה שהכניסה אליה את הדור החמישי הייתה קוריאה הדרומית באפריל בשנה שעברה. האחרונה עד כה שוודיה, שם חנכו ממש השבוע את הפעלת התשתית בשש ערים. Hit the button. Here we go. It's working. בארצות הברית, חברות ובהן ורייזון וטי-מובייל כבר פרסו תשתיות בעשרות ערים ברחבי המדינה. Ladies and gents, boys and girls. This is what you're waiting for. ענקית התקשורת השוודית אריקסון פרסמה השבוע תחזית מעודכנת, ולפיה עד לסוף השנה יהיו כ-190 מיליון משתמשי 5G בעולם, כמעט כפול מהערכה המקורית. לפי אותה תחזית, עד לסוף 2025 כ-30% ממשתמשי הטלפונים החכמים בעולם, כמעט 3 מיליארד בני אדם, השתמשו בדור החמישי. בארץ עדיין אין פריסה של 5G בכלל. יש מכרז של משרד התקשורת שפורסם לפני כשנה וחצי, ואנחנו נמצאים עכשיו בתהליכים מכרזיים. בסך הכל צריך לזכור שמדינת ישראל נמצאת באיזשהו פיגור של משהו כמו בין 5-10 שנים מול ההתפתחויות של בעולם, ויכול להיות לפיגור הזה השפעה על הכלכלה הישראלית, מכיוון ש-5G הוא פוטנציאל מאוד מאוד גדול לצמיחה כלכלית. לפחות כרגע בירת הדור החמישי העולמית היא כמובן סין. המדינה השבטנית הקימה בתוך שנה בלבד יותר מרבע מיליון תחנות בסיס לרשת המהפכנית, ובכל שבוע בונים עוד 10,000 תחנות. בחודש אפריל לבדו נוספו כ-7 מיליון משתמשים חדשים. בינתיים, הרשת החדשה מנוצלת בעיקר, ניחשתם נכונה, למעקב אחר אזרחים ולבניית מאגר ביומטרי ענקי.
מצלמה תמימה על רמזור תוכל לדעת עליכם הכל ולהעביר את המידע באופן ישיר למי שצריך. הטכנולוגיה הזאת בשימושים מסוימים עלולה לפגוע בחופש הפרט ובפרטיות האדם. הנושא של זיהוי פנים, הנושא של יכולת להגיע אל האדם ממש ברגעים ספורים אפילו, מהרגע שהוא אותר, היא בעייתית. זה יכול לתת כלים שאינם לגיטימיים במדינה דמוקרטית. סין כמובן אינה מסתפקת בפריסת התשתיות שלה רק בתוך גבולותיה. וכאן בעיני רבים תמון אחד האיומים הגדולים על ארצות הברית ומדינות מערביות אחרות. בוושינגטון חוששים שהסינים ינצלו את התשתית לפעולות ריגול ומלחמת סייבר. יש הטוענים שבבייג'ין יוכלו אפילו לשלוט על הכלכלה האמריקנית בלחיצת כפתור. Reliance on Chinese 5G vendors, for example, could render our partners' critical systems vulnerable to disruption, manipulation and espionage. To counter this, we are encouraging allied and US tech companies to develop alternative 5G solutions. Let's be smart. Let's learn from the past. And let's get 5G right so we don't regret our decisions later. הבעיה שסין מקדימה בהרבה את ארצות הברית בתחום. ענקיות התקשורת הסיניות משווקות את התשתיות שלהן בדרום אמריקה, באירופה וגם בישראל. האמריקנים הם מנסים למנוע את דריסת הרגל בשלל דרכים יצירתיות, בהן הפעלת לחץ והטלת עיצומים, אבל בלי הצלחה רבה. פריסה של 5G, אם תהיה לזה דומיננטיות סינית, תגרום להרבה מאוד מדינות ללכת לכיוון הסיני. זה אומר לא רק לאמץ את פריסת הטכנולוגיה הזאת, אלא גם את מוצרי הקצה שלה. זה אומר שההגמוניה האמריקאית יורדת, כי סין תהיה זאת שתקבע את הסטנדרטים העתידיים בתחום הזה. מבחינת טכנולוגית זה נותן לסין יתרון עצום. מלבד משחקי הריגול ואובדן הפרטיות, ישנו כמובן עניין הבריאות. בשל התדר הגבוה, הגלים לא מגיעים רחוק ואינם עוברים דרך חפצים, אפילו גשם מפריע, לכן צריך הרבה יותר אנטנות, וזה מלחיץ. עדיין מוקדם לדעת, אבל זה כנראה לא ממש מסוכן כמו שאנחנו חושבים. אולי אפילו בטוח יותר מכל דור אחר. This kind of radiation is still very, very non-ionizing. What that means is it doesn't have the fundamental energy to liberate an electron and cause damage. And by the time you're even an appreciable distance away from any kind of transmitter, it's way more likely that your phone itself is going to be emitting a lot more than any of these transmitters are. Hold on to your crumpets. Three's building the UK's fastest 5G network. Next stop, the future. הדור החמישי ישנה את חיינו. שום דבר לא יעצור אותו. לא המפגינים בהונג קונג ולא הגנרלים בפנטגון. Smell sequence. נכון, הוא חדש וקצת מפחיד, אבל יש בו גם הרבה דברים טובים. כמו תמיד, הבעיה לא בטכנולוגיה, אלא במי שמפעיל אותה.